מה קורה בימין? אנחנו ניזונים בעיקר ממה שאנחנו שומעים ברשתות, בערוץ 14, אבל מרון רפופורט, אתה עיתונאי בכיר, ואתה עורך וכותב בשיחה מקומית, ואתה אומר שהימין נמצא בסוג של אופוריה מהשבעה באוקטובר. כן, זו בעצם כמעט קביעת עובדה, זאת אומרת, ברור שלימין, הימין, כי זה גוף מאוד רחב, ברור שנהרגים אנשים מההתנחלויות, ורק אתמול נהרג איזה קצין מעלי, אני חושב, ברור שאנשים עצובים. לא נעשה אותם לאיזה משהו לא אנושי, אבל אני חושב שכמעט מתחילת המלחמה יש לנו דברים שאנשים אמרו באופן גלוי, שמדברים על כך שזה רגע של התגלות, רגע של לידה מחדש של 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 של, של ישראל, רגע של לידה מחדש של הציבור היהודי כאן. היה לנו את הרב הזה של רב בנחל, שאמר בתחילת נובמבר שחודש אוקטובר, החודש האחרון, כלומר מהשביעי באוקטובר, היה החודש המאושר בחייו. היה לנו את הרב סדן, איש מאוד מאוד בכיר, חתן פרס ישראל, האיש שמאחורי המכינה בעלי, אחת המכינות הכי משפיעות, שגם אמר שזה שעה של התגלות מחדש של עם ישראל. כן, אנחנו, הדברים האלה נאמרים באופן מאוד מאוד גלוי. אין, אני לא, זאת לא השערה, זו מציאות. אתה אמרת בעצמך שהימין זה דבר מאוד ורסטילי, זאת אומרת יש כל מיני סוגי ימין, יש ימין חילוני, יש ימין דתי-לאומי ויש חרדים, זה הרבה קבוצות שבאות מהרבה מקומות. נכון. נכון, אבל אני חושב שבכל זאת, נכון שיש הרבה סוגים של ימין, אבל אני חושב שמי שבכל זאת מוביל את הדבר הזה, למרות שיש בתוכו חילונים, וינון מגל הוא אחת הדוגמאות, הוא לא דתי, אבל הוא גם בריאיון די מפורסם שהוא נתן בערוץ 11, גם מדבר על זה שזו התקופה הכי טובה של ישראל מזה שנים וכו'. עדיין זה מובל על ידי מה שנקרא הימין הדתי-לאומי, החרדלי אולי, המתנחלי, בהחלט הוא מוביל את הקו הזה, את הקו הזה. נכון שבאותו אירוע מפורסם בירושלים, של השיבה לגוש, שדיבר על השיבה לגוש קטיף, השיבה לרצועת עזה, היו בו, לדעתי, יותר מ-20 חברי כנסת, שכמובן לא כולם ימין דתי, ממש לא, אבל בכל זאת אני חושב שההובלה היא כן של ימין דתי-לאומי, מה שהיום קוראים משיחי לפעמים, כן, אני חושב שהוא בהחלט נושא בנטל ההובלה. אתה יודע, זה מאוד מעניין, כי בעצם כשאתה אומר את זה, אנחנו מסתכלים אחורה, ואנחנו רואים שבעצם יש איזה שורשים עמוקים בגוש אמונים, וחנן פורת, ודניאלה וייס, וקצובר, וכל אלה שבעצם בהתחלה אמרנו, זה חבר'ה ציוניים, וישבו אותם לחומה ומגדל, אבל זה הפך לאט לאט למשהו אחר. כן, בהחלט, טוב, זה דיון מאוד מאוד ארוך, ואני לא עד כדי כך מומחה, למרות שכן, יש לי די הרבה קילומטראז' עם מנהיגי מתנחלים ומנהיגי ימין, אבל זה דיון מאוד מאוד ארוך, אבל אני חושב שכן, היו לי לא מעט שיחות עם מתנחלים, מנהיגי מתנחלים, ואחת השאלות שכמובן, ברגע שאתה מדבר עם אנשים רציניים, שקולים, שחושבים, ויש שם הרבה אנשים שהם בהחלט משכילים, אי אפשר, סמוטריץ' הוא לדעתי המנתח, האנליסט אולי הכי טוב בפוליטיקה הישראלית, הוא אנליסט של המציאות מצוין, הפתרונות שהוא מציע הם רעיונות טבעיים בעיניי, אבל הוא אנליסט טוב. אתה שואל אותם, אוקיי,
הרי יש פה בגדה המערבית 2, יותר משני מיליון פלסטינים, יש כמובן ברצועת עזה עוד 2 מיליון פלסטינים. איך אתם באמת חושבים מה יקרה פה? ואחת התשובות שהייתי מקבל הרבה פעמים הייתה, נכון, אבל בסוף תהיה איזו מלחמה אחת גדולה, מין גוג ומגוג כזאת, ובסופה של המלחמה הזאת, שאולי לא אנחנו, אנחנו ישראל, ניזום אותה, זה הם יעשו אותה, תיווצר איזו הזדמנות באמת אחת ולתמיד לפתור את העניין הזה, להוציא את הפלסטינים מכאן, או להכניע אותם באופן סופי, ואני חושב, נדמה לי, שמה שקרה מאז השביעי באוקטובר, זה שאני חושב שחלקים בימין הזה, ממש הרגישו שהגיעה אותה שעת כושר, שהיא כמעט, כמעט מתנה אלוהית. זאת אומרת, כמו ש-67 נתפסה אצל הימין הזה, כאיזו התערבות אלוהית בהיסטוריה של מדינת ישראל. פתאום משום מקום, הרי הסיפור המפורסם של הרב קוק, שממש כמה ימים לפני, שבועיים לפני ששת הימים, אומר, איפה שכם שלנו, איפה חברון שלנו, בוכה קודם, ואז פתאום אחרי זה שבועיים או שלושה אחר כך, יש מלחמה וחברון אצלנו ושכם אצלנו, זה ביניהם היה תחושה של איזושהי התגלגלות אלוהית, התערבות אלוהית בהיסטוריה. ואני חושב שהם ראו ועדיין רואים, בשביעי באוקטובר, איזה מין התערבות אלוהית של הזדמנות באמת לשנות מהיסוד, להכריע את הסכסוך, כמו שסמוטריץ' אומר, להכריע אותו אחת ולתמיד באופן סופי ומוחלט, ככה שלא יהיה יותר דבר כזה שנקרא הבעיה הפלסטינית, או העניין הפלסטיני, או השאיפות הלאומיות הפלסטיניות. זאת אומרת, כעת התקווה היא שפשוט יהיה פה משהו שיסלים, ילך ויסלים, ובסופו של דבר, לפי התזה הזאת, פלסטינים או ימותו, או ייעלמו, או יברחו, כמו ב-48, ומלחמת העצמאות השנייה. הדברים האלה ממש נאמרו, זאת אומרת, הדברים האלה ממש נאמרו במפורש, העניין של נכבה שנייה, נאמרו דווקא במקרה זה לדעתי דיכטר אמר אותם, דווקא אנשים גם לא מהימין הדתי, בהחלט, אני חושב שאנשים רואים פה הזדמנות לנכבה שנייה. אני חושב, וגם דברים שנכתבו ונאמרו, היה לנו את המסמך הזה של משרד המודיעין של גילה גמליאל, שדיבר על בעצם שהפתרון ההגיוני הוא לגרום להגירת הפלסטינים מעזה, יואב סורק, אחד האינטלקטואלים הבכירים במחנה הזה, כתב חוברת שלמה שפורסמה במקור ראשון לפני 3 שבועות, גם כן על יציאת הפלסטינים מעזה כפתרון ההומני ביותר. זאת אומרת, כן, אני חושב שיש, זה נכתב, זה לא איזה המצאה. אני חושב שגם עכשיו שהם רואים שאולי הדחיפה הראשונה קצת התמסמסה, זאת אומרת, התחושה הזו שאפשר, הנה, עכשיו ללכת ופשוט להעיף את כל הפלסטינים, מאז מה שאולי היה בשבועות הראשונים של המלחמה והכניסה הקרקעית והכיבוש של עזה העיר, והייתה תחושה, וההיבלטות של יותר ממיליון אנשים מעזה, הייתה תחושה שהנה, הנה, הנה, אנחנו פותחים את השערים בפילדלפי ומיליון פלסטינים עוברים את הגבול למצרים ונפתר את הבעיה. עכשיו אני חושב, מבינים שזה אולי טיפה יותר מורכב, גם מבחינה בינלאומית, בעיקר מבחינה בינלאומית, אז אני חושב שהולכים יותר על איזה פתרון של עשיית החיים בעזה, הפיכת החיים בעזה, לבלתי אפשריים לחיי אדם. מתוך תקווה, שבהמשך הדרך, אם המצב הזה יימשך כמו שהוא, מלחמה כזאת, מלחמת התשה שאליה נכנסנו בפועל, מין מצב כזה, וזה שלא יהיו שם בתי ספר, ולא יהיו שם אוניברסיטאות, ולא תהיה שם עבודה, ולא אי אפשר יהיה לנהל שם חיים נורמליים, יביא את זה שאט אט הפלסטינים פשוט יהגרו מעזה, זה לא בלתי אפשרי. זה לא בלתי אפשרי, זה לא
תסריט מופרע לחלוטין, בזה הם כן מתחברים, אני חושב, לסנטימנט שיש חזק בציבור היהודי כללי, לאו דווקא האמוני, מה שנקרא, לאו דווקא החרדלי, לסנטימנט שקיים גם בצבא, שרוצה להחזיר את כבודו העצמי אחרי הפשלה האיומה של 7 באוקטובר, להראות שהוא חזק ויכול, הרצון למוטט את חמאס. זאת אומרת, זה מתחבר לדברים מאוד מאוד עמוקים, אבל אני חושב שקיימים בחברה הישראלית בכלל, חברה הישראלית היהודית אחרי הטראומה של האסון הנורא של 7 באוקטובר, והרצון לנקום ולהבטיח שלא יקרה דבר כזה שוב, אבל אני חושב שאצלם זה בא גם, זה נובע מנביעות יותר עמוקות שהן הולכות הרבה אחורה. כן, מה שמטריד אותי שזה מחלחל, שזה עובר, שזה גם, כמו שאתה אומר, אנשים שהם לאו דווקא מהימין אומרים, נו, אז אולי הם צודקים. וזה מחזק את הימין שאומרים, אנחנו צדקנו, ובעצם כשאתה אומר שהם באופוריה, כן, כי פתאום הם אומרים, תראה, אני יכול להגיד לך משיחה שהייתה לי פה בירושלים עם שני חבר'ה ימנים, אנחנו יושבים באותו בית קפה, מדברים, אבל עכשיו פתאום זה, אני השמאל והוא הימין, למרות שאני אומר לו, אני פרגמטי, אני לא פה ולא שם. הוא אומר, תראה, אתה רואה את הבחורה הזאת, היא הייתה שמאלנית, היא חזרה בתשובה, היא הבינה. זאת אומרת, יש איזו תחושה שהפרדיגמה הימנית, או הפרדיגמה הזאת, שלא נקרא לה גם ימין, זאת אומרת שהפלסטינים ילכו מפה, היא הפרדיגמה השולטת, בשעה שברור שזה דבר שהוא דמיוני. ואני כן, לא תראה, מדבר על מוסרית. צריך להגיד, קרה, קודם כל באמת, אין מספיק מילים כדי לתאר את הזוועה של מה שעשה חמאס ב-7 באוקטובר. אבל אני חושב שזה גרם לישראלים, יהודים ישראלים רבים, להסיר מעליהם איזה מעטה של איזושהי אכפתיות לחיי הפלסטינים. אני כבר לא מדבר על פתרון, כי גם לפני 7 באוקטובר לא עמדנו בפני פתרון. מדינה פלסטינית לא הייתה על השולחן, לא היה משא ומתן, להפך, היה מניסיון לעקוף את כל העניין הפלסטיני דרך האמירויות, ואחר כך סעודיה, ניסיון כאילו להעלים את העניין הפלסטיני, זה לא היה על השולחן. אבל מה שכן היה, היו איזה שהם עקבות, אני חושב, אצל חלק גדול מהציבור היהודי, שיש דברים שלא עושים. תראה את ההתקוממות, שהייתה אחרי הדברים של סמוטריץ' למחוק את חווארה. זאת אומרת, בסך הכל, סמוטריץ' צודק, כי הוא אומר, אני אמרתי למחוק את חווארה, וכולכם קפצתם עליי, עכשיו כולכם אומרים למחוק את עזה. זאת אומרת, רק לפני חצי שנה, קצת יותר מחצי שנה, חלק גדול מהציבור הליברלי, נקרא לו, נזעק, כסמוטריץ' אמר למחוק את חווארה, זה כיכב, בכל המחאת קפלן לגלגולי השונים. כביטוי לברוטליות, לחוסר אנושיות, לחוסר דמוקרטיה של סמוטריץ'. עכשיו, אני חושב שחלק גדול מהישראלים, לצערי, באמת הורידו מעליהם את המעטה הזה, יש דברים שלא עושים. לא מביאים לכך שיש רעב בעזה, לא מביאים לכך שמיליונים מסתובבים ברחובות, לא מביאים לכך שעושים עיר שלמה, לא עושים את זה. It's not done. זה ירד, וכמובן שלתוך הדבר הזה נכנס הימין הסמוטריץ' שאומר, אני אמרתי לכם עוד קודם, תוכנית ההכרעה, אמרתי לכם, אמרתי לכם. עכשיו כמובן, שזה אחיזת עיניים, כי הרי אותו שמאל הוא זה שאמר צריך הסדרים פלסטיניים, הנסיגה מעזה לא תביא שלום, בלי משא ומתן מדיני לא יהיה שלום, לסגור את עזה תחת במצור זה יביא פיצוץ. אנחנו אמרנו את זה, אני כתבתי את זה, לא רק אני אבל כמוני כתבנו את זה במשך שנים. אז אנחנו צדקנו. הימין טעה, הימין אמר שהפלסטינים יקבלו את זה, אנחנו אמרנו שהפלסטינים לא יקבלו את זה. אבל
ברגע הנתון הזה, נראה שכן, כיוון שמשא ומתן עם פלסטינים נראה לרוב הישראלים היום, מה, אם האנשים האלה נעשה שלום, וגם בכלל הסירו קצת את העכבות המוסריות כלפי מה לעשות לפלסטינים, בטח בעזה, אז כן, אז הימין, הרעיונות של הימין מחלחלים, הייתי אומר, במידה רבה, לא במודע אולי, אבל בפועל, ישראל מבצעת את המדיניות של סמוטריץ' בגדול, זה פחות או יותר מה היא שהיא עושה. מבצעת את המדיניות של סמוטריץ', ובגלל זה גם, אתה יודע, אתה מדבר על הפלסטינים, אבל אני אומר, תראה אפילו את היחס אל החטופות והחטופים, שלא נראה לי שזה מטרת על כאן אצל ממשלת ישראל מהיום הראשון. וכשאני אומר לאנשים, אולי בכלל לא היינו צריכים לצאת למין כניסה קרקעית כזאת, אלא רק לומר, תראו את הרוצחים האלה, ואולי לעשות מסע דיפלומטי, לגייס את כל הדיפלומטים שיש בישראל למילואים, כדי לנצל את השבעה באוקטובר, כדי להגיד, תראו מול מי אנחנו עומדים, מיד לשחרר את החטופים, ולהעיף אותם, את הרוצחים האלה מעזה. זאת אומרת, אפשר היה לעשות את זה, אבל הפרדיגמה של בוא ניכנס, בוא ננקום, וכולם יודעים שנקמה זה לא תוכנית עבודה. אתה צודק לגמרי, אני חושב, גם אני, אתה יודע, אני יכול להגיד לך שאישית, איזה חבר מ-35 שנה שלא חי בארץ, כאילו גם הוא שאל אותי, אמרתי לו שכל מה שקורה בעזה פשוט נראה לי מטורף, כאילו לא הולך לשום מקום. אמר לי, מה היית צריך לעשות? מה ישראל הייתה צריכה לעשות? ואמרתי, פחות או יותר מה שאתה עכשיו אמרת. היה צריך לנצל את זה, להראות לעולם מה זה חמאס, להראות את הרצחנות, לדרוש את שהם יעמדו לדין, כמובן להרוג את מי שאפשר להרוג שביצע את הפשעים האלה, וכמובן לשחרר את החטופים. אז ניתקנו יחסים אחרי 35 שנה. אגב, כן, גם ואני אפשר חושב היה שמה לקחת... שאתה אומר גם לגבי החטופים הוא מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, מה שקרה כאן במסגרת ההסרה הזאת של איזשהו עכבות מוסריות כלפי הפלסטינים, ירדו גם עכבות מוסריות לגבי מה החובה שלנו לאזרחים ישראלים שנמצאים במצוקה האיומה הזאת של 155 יום בשבי מזעזע. זה הרי לא יכול לעבור, זה אף אחד, אני לא חושב שמישהו העלה על דעתו. שנחטפו האנשים האלה, הם גם מתארים אפילו שהחמאסניקים שלקחו אותם, אמרו להם, אנחנו לוקחים אתכם עכשיו ועוד שבוע תחזרו, כי לכולם ברור שלום, תכף תהיה עסקה. לא שאני עושה מהם צדיקים, אני רק אומר שכאילו היה, אפילו החטופים מספרים את זה, שברגע החטיפה הם אמרו להם, אנחנו לוקחים אתכם לעזה, תכף. אני לא חושב שמישהו העלה על דעתו, שישראל, ותתנכר ל-100, אנחנו אומרים 100-134, אבל אנחנו יודעים שרבים מהם כבר לא בחיים, כנראה, למרבה הצער, מתנכרת אליהם, והשיח הזה, שסמוטריץ' אמר בהתחלה, זה בכלל לא חשוב, כאילו, התגוללו עליו, עכשיו זה בעצם, אוקיי, רק מהלך צבאי ישחרר אותם. מי אמר? איפה יש הוכחה לזה? כל מה שקרה ב-150 יום האלה מראה ההפך. היה 70 אנשים שוחררו כתוצאה ממשא ומתן עם חמאס, שהיה מוכן לשחרור אפילו בשלב יותר מוקדם, ומאז, בסך הכל, ב-150 יום של מלחמה, שוחררו שלושה חטופים שכנראה הוחזקו על ידי משפחות, לא הוחזקו כנראה על ידי חמאס, גם החטופה, גם החיילת, וגם שני הקיבוצניקים ששוחררו לפני חודש, הם כנראה הוחזקו על ידי משפחות, לא הביא לשחרור, להפך, ואנחנו יודעים, במקרה הטוב, 10 או 15 נהרגו מאש הצבא, זה בהחלט יכול להיות, שכן יהיה איזושהי עסקה, אנחנו נגלה שהמספר הרבה יותר גבוה של אנשים שנהרגו מאש הצבא שלנו. תחשוב על זה, מתי מישהו העלה דעתו שיכול להיות מצב כזה, לא של מקרה אחד בטעות,
שנהרג בנוהל חניבל, אלא עשרות יהרגו באש הצבא וזה יעבור בשקט? זה לא נתפס. כן, אתה יודע, פתאום אתה גם שומע את הסיפור שקרה עם אותו תת-אלוף שנתן הוראה לירות בטנק ונהרגו שם בני ערובה. נכון. וזה משהו שגם באתוס של צה"ל נפגם, וגם באתוס של החברה הישראלית, שלא מפקירים אזרח ישראלי או אזרחית ישראלים, ואנחנו יודעים ששחררו פה גם כאלה שהיו ככה, מפוקפקים, וגם, אבל אמרו, לא משאירים אחים מאחור. זאת הייתה הרוח של צה"ל, זאת הייתה הרוח של המדינה, וגם זה התרסק תחת התפיסה הימנית, שהמטרה מקדשת האמצעים, זאת אומרת, אנחנו נכבוש ונכבוש, וזה התשלום שצריך לשלם. בוא תחשוב על אנטבה, אחד כאילו המיתוסים המכוננים של החברה הישראלית. אנטבה שלחו אנשים להסתכן, מרחק אלפי קילומטרים מהבית, להסתכן כדי לחלץ חטופים במבצע מאוד מאוד מסוכן, שסיכן, בסופו של דבר נהרג אחיו של יוני נתניהו. יוני נתניהו, אחיו של ביבי, אבל מבצע מאוד מאוד מסוכן, כשאפשר היה להפציץ את המטוס הזה מהאוויר, להפציץ את שדה התעופה מהאוויר, ואז היו נהרגים גם החוטפים וגם החטופים, ובעיית אנטבה הייתה מסתיימת. זה בכלל, זה לא, אני לא חושב, לא מספיק מכיר, אבל אני לא חושב שזה בכלל נייר שעלה ל, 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 לדיון אצל רבין, שהיה אז ראש הממשלה, שיש אפשרות כזאת, בוא נפציץ פשוט את שדה התעופה וככה נהרוג את החוטפים ואת החטופים. זה בכלל לא נדע. אנחנו מחויבים לסכן גם חיי חיילינו כדי לשחרר אנשים שנחטפו והם אסירים, לא על שום עוול בכפם, אנחנו לא יכולים לגרום להם למות. אתה יודע, זה מעלה לי סיפור ממקום אחר. אתה יודע, בשואה ביקשו מהאמריקאים להפציץ את מחנות הריכוז כדי להפסיק ככה את הטבח. אני לא משווה, לא עושה שום השוואה, אבל באיזשהו מקום, במהלך הקמת מדינת ישראל, ערך חיי אדם היה מעל הכל. וגם ביהדות, קדושת החיים זה דבר מאוד מרכזי. ואני מנסה להבין מה קרה לנו, מה קרה פה לאנשים דתיים, דתיים לאומיים, למה אנחנו החילונים, לנו זה ברור ולהם זה לא ברור? למה אני שומע ממישהו, כן, זה חשוב, אבל הצבא יעשה את זה, אבל אני אומר לו, אבל הצבא לא מסוגל לעשות את זה. עובדה, הם נמצאים כבר על הקצה. ומה אתם חושבים, שברגע שיהיו מטר מסינואר הוא יגיד לך, בוא, אני עכשיו מרים ידיים ותיקח את החטופים? זה לא יקרה. תראה, אני לא רוצה להפיל את הכל על דתיות, ואני לא, אני לא איש דתי, אף פעם לא הייתי איש דתי, ההורים שלי לא היו דתיים. אבל לא, לא רוצה אני להפיל. רק אמרתי רק מה שאני מצפה כן, כן, נכון, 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 מערך לא, של אני מסכים קדושת איתך, החיים. אבל כן, משהו, כן. אני חושב שזה לא רק דתיות, זה באמת החיבור הזה בין הכיבוש לבין הדיכוי של הפלסטינים לאורך כל כך הרבה שנים, ההצדקות שניתנות לזה, שהן במידה רבה הצדקות דתיות, אבל המקור הוא קודם כל הרצון לשלוט, ולא, אני חושב שבמידה רבה הצדקות הדתיות באות אחר כך, כדי להצדיק משהו אחר. אז אני חושב שכן, זה מאוד חזק בציבור המתנחלי דתי, זה גם חזק במקומות אחרים, אבל הם מאוד מובילים את זה. וכן, נשבר פה, אני חושב שבעניין הזה, בעניין של החטופים, נשבר איזה משהו שאני לא האמנתי שיכול לקרות. אני באמת לא חשבתי שזה אפשרי, שיעשו הכל, קודם כל לפחות לשחרר את החטופים האזרחים. אוקיי, יש, אנחנו לא יודעים בדיוק, האמת שזה קצת מעורפל כמה בעצם חיילים יש שם. זה אף פעם לא נמסר המספר המדויק של כמה חיילים, אבל כנראה יש כמה עשרות כנראה חיילים וחיילות מתוך החטופים, אבל לפחות כשנחטפו 200 ומשהו אנשים, לפחות לשחרר את ה-200 אזרחים, זה היה צריך להיות בקדימות עליונה, כאילו קודם כל בוא נשחרר אותם.
גם אם משלמים על זה מחיר. כן. אני קורא לזה שבירה של קוד מוסרי, קוד מוסרי שני, ריסוק שלו, שהתחיל בשבעה באוקטובר, שמדינה לא ידעה להגן על אזרחיה, ובעצם פעם ראשונה מ-48 כובשים לנו את הדרום, ופעם שנייה זה העניין של הפקרת החטופים, וצריך לקרוא לזה בשמו. זו פעילות לא מוסרית של מדינה, ויש פה העדפה לקדש איזו מטרה שבאמת משרתת אינטרסים אחרים, לא את האינטרס הזה. תראה, מה שאני, לגמרי, אבל אני גם, אם אני בכל זאת רוצה, יש לי איזו נטייה לחפש את הצדדים האופטימיים, גם בכתיבה תמיד. אני חושב ש... נרון, זה חשוב, זה פרט חשוב, אסור להיות פסימי, גם פסימיות אני זו תוכנית חושב, עבודה. אני חושב שבמבט על, אני חושב שרוב הציבור הישראלי, היהודי, גם זה שתומך בהמשך המלחמה, ותומך בכיבוש רפיח וכו', וגם מקבל את ההנחה שרק כוח צבאי ישחרר את החטופים, לא באופוריה, ההפך. הייתי אומר שהוא, אני כתבתי שהוא נע בין דיכאון עמוק לדכדוך מתמשך. ואני חושב שזו תוצאה, גם אולי באופן אנשים לא אומרים את זה, לא מוציאים את זה כלפי חוץ, אבל זו תוצאה של איזושהי הפנמה שאנחנו הולכים לשום מקום, שהמהלך הצבאי הזה לא מקדם בעצם כמעט כלום, שאי אפשר באמת להכריע את חמאס במובן המלא, כי אי אפשר להכריע עם. לא בגלל שאי אפשר להכריע את חמאס, חמאס זה גוף מתועב, אבל אי אפשר להכריע עם. ויש איזושהי הבנה עמוקה הזאת, ואני חושב שהדכדור, ותחושת הדיכאון הזאת נובעת מזה שאנשים, הרוב הגדול של הציבור הישראלי, מבין שאנחנו לא הולכים לשום מקום, והאלימות הזאת לא מביאה אותנו לשום מקום. אוקיי, מתרגשים, רואים את הפיצוצים, 10, 9, 8, ובום, מתפוצצת אוניברסיטה ומתפוצץ בית ספר. נהדר, מרגישים איזו תחושה, פיצוי, תחושת פיצוי על השביעי באוקטובר. אבל עדיין אני חושב שיש איזו הבנה אולי לא מודעת, לא נאמרת, לא מנוסחת, שאנחנו לא הולכים לשום מקום. ולכן אני חושב שיש, שאותו אגף ימני משחק באש, מבחינתו, הוא משחק באש, כי אם וכאשר העסק הזה ייגמר בלי אותה הכרעה סופית שהוא מדבר עליה, בלי גירוש הפלסטינים, בלי התיישבות מחדש בגוש קטיף, בלי הפיכת העיר עזה לפארק, למטיילים, בלי כל הפנטזיות האלה, אני חושב שתהיה להם התפכחות מרה מאוד מאוד מחלום גאולי שפתאום התנפץ להם מול הפנים, ואני חושב שחלקים ניכרים בציבור הישראלי יהיו מוכנים לקבל איזשהו הסדר, הליכה להסדר, לא מתוך איזו התלהבות, לא מתוך אהבת פלסטינים, לא מתוך רחמים, אלא מתוך שאוקיי, אנחנו צריך פתרון כדי לחיות כאן, כדי לחיות כאן בשלום, כדי להבטיח את החיים של הילדים שלנו, של הנכדים שלנו, צריך משהו כדי לראות כאן עתיד. אז לא, שוב, זה לא יהיה... יהיו אנשים כמוני שיפגינו ברחוב למען סיום הכיבוש, בסדר, אבל לא, זה לא, לא משם יבוא ההמון. ההמון יבוא מזה שיבין שלהפך, הגענו בעזה כמעט עד הקצה. מה שאנחנו עושים עכשיו בעזה זה עד הקצה. באמת אנחנו מביאים את הכוח הישראלי למיצוי המוחלט שלה. כבשנו עיר של מיליון ומשהו אנשים, הרסנו אותה כמעט לחלוטין, הבאנו כמעט 2 מיליון אנשים להיות פליטים בחסרי כל וגרים באוהלים, הגענו עד לקצה, ולא השגנו דבר. אני רוצה לקוות שברגע הזה יהיו חלקים ניכרים בציבור הישראלי, אותם 52 מנדטים שאומרים בסקרים שהם יצביעו גנץ ולפיד, לא מתוך אהבת פלסטינים, יגידו אוקיי, בוא ננסה משהו אחר.
בוא ננסה משהו אחר. ואז אני חושב לימין עשויה להיות התפכחות קשה מאוד מהחלום הגאולי שלו. מרון רפפורט, אני לוקח את הגישה שלך. בוא ננסה להיות אופטימיים שזה מה שיקרה, כי באמת, אם לא, אני לא רוצה להגיד מה. תודה רבה לך. תודה רבה גם לך.